כתבנו הצבאי נועם אמיר, הרמטכ"ל ערך היום סבב פגישות כדי לנסות ולפתור את משבר השירות המשותף בצה"ל. תראי, בפעם השמינית נפגש היום הרמטכ"ל, עד לפני כשעה בעצם הסתיימה פגישה עם רבנים בכירים בציונות הדתית, וניסה לשמוע מהם את הטענות, ובעיקר ניסה לבלום את ההידרדרות במערכת היחסים בין צה"ל לבין הציונות הדתית, שראינו אותה בימים האחרונים, בא לידי ביטוי שרבניות שמובילות צעירות במכינות קדם צבאיות דתיות להתגייס לצה"ל, אומרות להן לא להתגייס ליחידות מעורבות, להם ולחיילים, ושהרבנים קוראים לצעירים לא ללכת לקורס קצינים, כי גם אין את ההפרדה הזו בבה"ד 1. עכשיו תראי, זה נראה כאילו שיש פה קבוצה של רבנים שהקריאה שלהם נופלת על אוזניים ערלות, אבל לא כך. ממה שאני יודע, בסיום הפגישה, הרמטכ"ל שומע את כל הטענות בקשב רב, בפגישה שמתארכת הרבה מעל המצופה, ואומר להם במפורש, אני מכיר את הפערים שאתם מדברים עליהם, אני יודע שפקודת השירות המשותף לא נאכפת מספיק, ואנחנו נאכוף את זה ונטפל בזה. האם זה מספק אותם? תצטרכו לחכות ל-11, אנחנו נגיד את זה שם. כן, ובואו נשמע עוד פרטים בכתבתה של טל מאיר. מראה לא שגרתי היום בקריה בתל אביב. רבנים בכירים בציונות הדתית, ומנגד נציגות שדולת הנשים, הגיעו לשתי פגישות נפרדות עם הרמטכ"ל על נושא בוער ושנוי במחלוקת בנוגע לשירות המשותף של בנים ובנות בצה"ל. אנחנו מבינים שהצבא רוצה יותר ויותר לשלב נשים, וזה בסדר, אבל השאלה האם חייל יוכל להמשיך לשרת ולשמור על אמונתו הדתית, או שיהיה חייב להיות מעורבב ככל שיותר, כמה שיותר, עם בנות כל הזמן. פקודת השירות המשותף פורסמה לפני למעלה משנה ועד היום ממשיכה להסעיר את בחירי הציונות הדתית. על רקע העלייה הניכרת בשיעור הלוחמים והמפקדים הדתיים, הרבנים הציגו לרמטכ"ל את הדילמות ההלכתיות הקשות לטענתם, עם מה נתקלים תלמידיהם בשירות המשותף בין גברים ונשים. מהקולות שאנחנו שומעים בשטח, מהחיילים, מהמפקדים, אנחנו שומעים על הרבה מאוד מצבים שראוי שחייל מאמין, דתי ובכלל חייל, לא יצטרך להיות בהם. וגם חיילת ראוי שלא תהיה בהם. בשביל אדם דתי, בשביל אדם ירא שמיים, בשביל אדם שומר הלכה, פעולת החיבור הזה, העמוקה, אחוות הלוחמים, ככה היא נקראת, שנעשית במרחב מעורב בין גברים ונשים, היא עצמה הבעיה. משבר השירות המשותף בצה"ל מאחד בין זרמים שונים בציונות הדתית. לפגישה הגיעו באופן חריג רבנים בולטים מהמחנה השמרני, לצד כאלה המזוהים כליברלים יחסית. עיקר הטענות היא על המגורים המשותפים לבנים ולבנות, ועל הגדודים המעורבים. במקביל הרמטכ"ל אייזנקוט נפגש גם עם נציגות ארגוני הנשים שהעלו טענות על תופעת הדרת הנשים בצבא, בחסות פקודת השירות המשותף. הגיעו אלינו עשרות עדויות שחיילות מהשטח שנפגעו מפקודת השירות המשותף ומהפרשנות החורגת של הפקודה בשטח. אי אפשר להגיד לחיילות שאסור להם ללבוש סוודר לבן. אי אפשר להגיד לחיילות שהן לא יכולות להתחבק. גם אי אפשר למנוע ממדריכות לבצע את תפקידם ולהדגים תרגילים. וגם לא למנוע מחיילות לצאת לקורס מתקדם רק בגלל שיש שם חיילים דתיים. על רקע המחלוקת על שילוב אנשים ביחידות השדה, עולה טענה על היכולת המבצעית של צה"ל שעלולה להיפגע משילוב אנשים. אני מוטרד מזה שהצבא מקבל בשוויון נפש, שהרף המבצעי ירד לא פעם אחת אלא 7 פעמים החל מ-2004, ולמרות זאת ממשיכים להוריד, מכיוון שמישהו הניח את עקרון השוויון החשוב ביותר לפני ערך המבצעיות. אני לא בטוח שיש לנו מענה, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. המחלוקת בנוגע לשירות המשותף בין בנים ובנות תמשיך להסיק את הרבנים וארגוני הנשים לא מעט. צה"ל מצידו יצטרך להכריע ולמצוא את הדרך, לאפשר שירות שיתאים למגזרים השונים בחברה הישראלית. חבר הכנסת אוחנה, יכול להיות בכלל פתרון למשבר הזה? קודם כל כן, אבל צריך לדון בנושא בבגרות, ובלי להיגרר לפופוליזם וכו'. משום שתראי, נפגש איתי הפיזיולוג הראשי לשעבר של צה"ל. אני גם בין השאר יושב ראש ועדת משנה לכוח אדם בצה"ל, במסגרת ועדת החוץ והביטחון. והוא סיפר לי על שורה של פגיעות שחוות נשים בשירות קרבי, פגיעות פיזיות, צניחת רחם, והוא דיבר על דברים נוספים.
שהן לא מודעות בכלל על הן הולכות, כאילו בשם הרצון הזה לשוויון, מה זה? פיזית אנחנו לא שווים. והמאמצים שדורשים מחיילים בהכשרות, אינם כאלה שכל אחד יכול לעשות. אגב, יש גם גברים. אבל יש גם נשים תומכות לחימה בשטח איתם ביחד. נכון. והן לא צריכות לשכב במערבים ולסכן את גופן, אם זה פיזיולוגי, נזק, אבל הן כן בחזית והן כן תומכות. לגמרי, לגמרי. בלחומים. לא, לא, לגמרי. שלא תהיה נאי הבנות. אנחנו גם מדברים בשבוע שבה סוף סוף יש סגנית מפקדת. נכון, חיל אוויר. נכון. נכון. אז כן, יש קצינות ולוחמות בצהל שנותנות תרומה אדירה לביטחון המדינה. אגב, לא רק בתור לוחמות, גם בתפקידים מודיעיניים, גם בתפקידים רגישים רבים אחרים, גם בשב"כ, גם בצהל וגם במקומות נוספים. גם בהדרכה. רק צריך להיות, רק לנהל את הדיון הזה בלי הפופוליזם הזה של, אתה יודע, עזבי, לא נגיד שמות. האמת היא שם. מרב מיכאלי, בסדר? בלי הפופוליזם. לא יכולת להתאפק. צריך למצוא איזושהי פשרה. אני חושבת שזה קיצונים לפה וזה קיצונים לשם. אני מסכימה עם חברי, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שאומר שבאמת יש מקומות שנשים, כנראה פיזיולוגיות לא צריכות להיות שם, ואין ספק, אבל כן, הן יכולות לעשות הרבה תפקידים אחרים ביחד עם גברים. אין ספק שהסיפור הזה עוד ילווה אותנו ועוד יהיה לו המשך.